אוקיי, בואו נדבר על משהו שנוגע כמעט לכל אחד מאיתנו בשלב כזה או אחר בחיים. ניהול תרופות. היום אנחנו נכיר אפליקציה חדשה בשם סלמקר, שמבטיחה לקחת את כל הבלגן הזה ולעשות בו סדר. אז בואו נראה איך היא מתכוונת לעשות את זה שלב אחרי שלב. טוב, זאת שאלה שכמעט מיותר לשאול, נכון? למי מאיתנו זה לא קרה. בתוך כל הטירוף של היום-יום, בין העבודה לילדים ולכל הסידורים, פתאום קולטים שהכדור של הבוקר פשוט נשכח, וזה, תאמינו לי, זאת רק קצה הבעיה. כי זה הרבה יותר עמוק מסתם לשכוח. בואו נדבר על הדאגות האמיתיות, אלה שבאמת מלחיצות. החשש הזה שאולי בטעות לוקחים שתי תרופות שאסור לשלב ביניהן. או הרגע הזה באמצע הלילה, כשהילד עם חום, ואין מושג אם כבר מותר לתת לו עוד מנה של אקמול או לא. אלה הרגעים שבהם אנחנו צריכים ודאות. וכל הדברים האלה ביחד, כל החששות והשאלות האלה, הם בעצם חלק מאתגר אחד גדול שכולנו מכירים, אתגר ניהול התרופות. זה תחום שבו טעות קטנה, ממש קטנה, יכולה להיות משמעותית. אבל, כמו שאומרים, לכל אתגר יש פתרון. וכאן בדיוק נכנסת לתמונה אפליקציית סלמקר. אז בואו נכיר אותה קצת יותר לעומק. חשוב להבין, סלמקר היא לא סתם עוד פנקס תרופות דיגיטלי, ממש לא. זאת מערכת חכמה שבנויה מהיסוד כדי לנהל את הבריאות של כל המשפחה, מהילדים, דרך ההורים ועד לסבא וסבתא. כולם במקום אחד. אוקיי, אז זה נשמע מבטיח, נכון? אבל איך כל הקסם הזה קורה בפועל? איך האפליקציה הזאת באמת פותרת את הבעיות שדיברנו עליהן? בואו נפרק את זה. אז ככה זה עובד. זה מתחיל מהבסיס כמובן, תזכורות אוטומטיות כדי שלא נשכח לקחת את התרופות. אבל כאן זה נהיה הרבה יותר חכם. יש פה כלי שמבוסס על בינה מלאכותית שבודק אם יש התנגשויות מסוכנות בין התרופות שלוקחים. תוסיפו לזה מחשבון מדויק למשככי כאבים, פרופילים נפרדים לכל אחד מבני המשפחה וריכוז של המידע הרפואי וקיבלתם מערכת שלמה. ומכל מה שציינו עכשיו יש פה רכיב אחד שהוא וואו, הוא פשוט משנה את כללי המשחק. בואו נשים עליו את הפוקוס, כי זאת החדשנות האמיתית כאן, השימוש בבינה מלאכותית. בינה מלאכותית, AI, זה נשמע לפעמים כמו משהו גדול ומסובך, אבל פה זה הופך להיות מאוד פשוט ומעשי. תחשבו על ה-AI זה כמו על שומר ראש אישי לבריאות שלנו. הוא סורק את הנתונים ברקע, הוא מזהה סיכונים פוטנציאליים בשילובים של תרופות, הוא עוזר עם המינון, והכי חשוב, הוא מטריע בזמן אמת עם משהו לא בסדר. זה לא העתיד, זה כאן ועכשיו. בואו ניקח דוגמה קלאסית מהחיים עצמם, סיטואציה שכל הורה מכיר מקרוב. הילד עם חום, נתן לו לא אקמול, והחום לא ממש יורד. השאלה המיידית שעולה היא, אוקיי, מתי אני יכול לתת לו עוד פעם? ופה רואים את ההבדל, שחור על גבי לבן. בלי אפליקציה, מה קורה? מתחיל הלחץ, ניחושים, חיפושים מהירים בגוגל, שאלות בקבוצות וואטסאפ, בקיצור חוסר ודאות. עם סלמקר זה קליק אחד, פשוט קליק אחד שנותן תשובה מדויקת ומחושבת. זה המעבר מלחץ ואי-ודאות לביטחון ושקט נפשי. בסופו של יום, כל הפיצ'רים האלה, כל הטכנולוגיה הזאת, הכל מתנקז למטרה אחת, להבטחה אחת מאוד ברורה. וההבטחה הזו היא בדיוק מה שכתוב כאן. סלמקר, הבריאות שלכם בידיים בטוחות. זה לא רק סלוגן שיווקי, זאת בעצם המהות של מה שהכלי הזה נותן, תחושה של שליטה וביטחון. אז אם צריך לסכם את כל הסיפור הזה, אפשר לעשות את זה בשלוש מילים. בטוח, בזכות הבדיקה של התנגשויות בין תרופות. חכם, בזכות השימוש בבינה מלאכותית. ופשוט, כי התשובות החשובות נמצאות במרחק קליק אחד. השאלה שנותרת היא לא אם כלים כאלה הם העתיד של ניהול הבריאות שלנו, אלא פשוט, כמה מהר הם יהפכו לחלק בלתי נפרד מהשגרה של כולנו.